תודה שחזרתם אלינו. נגיד שלום לשני פייקו, מטפלת ומאבחנת בשיטת אלבה, ומה העניינים? תגידי, היום אנחנו נדבר על כניסה ומעברים של ילדים לכיתה א'. כבר נגמר החופש הגדול. זה מאוד אקטואלי עכשיו. נכון. שינויים מאוד גדולים, לא תמיד עושים טוב לילדים. משמעותיים. בדיוק. אז אנחנו תכף נלמד איך להתמודד איתם. נגיד גם שלום לעורכת הדין ליאנה חזין רביב, שפה במשימה מאוד חשובה להסביר לנו סוף סוף מה חשוב שנדע על ביטוחי בריאות, וזה מאוד אקטואלי גם לי עכשיו, כי אני מבררת את כל הסוגיה שאני משלמת, ואין לי כלום, אז תכף נדבר על זה. ואוהד איתן נורי, שיש לו עבודה מאוד מעניינת. אהלן. היי, מה נשמע? אתה תדבר איתנו על כל הטרנדים של החתונות, אבל אתה נותן ייעוץ ממש לקלות ולחתנים, נכון? נכון, מלווה אותם מהיום שהם החליטו להתחתן עד הרגע שהם נכנסים לחופה. זה חשוב, חשוב, ויש המון דילמות, אז אנחנו מיד נדבר גם על זה. שני, כיתה א' מאוד מלחיץ, אני ישר מזיעה. יודעת, הרבה מהקושי זה באמת שההורים מפחדים שהילד יעבור את החוויה שהם עברו. ואז ככה מתחיל... האמת שאני צוחקת, אני ממש לא זוכרת. לא זוכרת? לא. אולי טוב שכך. כן, גם טוב. לא צריכה להעביר הלאה את הפחדים והלחצים. אז נתחיל קצת לפני. בעצם אנחנו עוברים מגן, שזאת מסגרת מאוד מרווחת ומאפשרת ומכילה, והמון משחק והרבה חוויה, וכל יום הילד מגיע עם משהו חדש הביתה, וכולם מוחאים כפיים ונורא נורא שמחים, ועל כל מילה חדשה שלומדים, ועל כל משחק חדש שממציאים, רק אושר גדול. ומגיעים למערכת שנמדדת בהישגים. נכון. בהישגים, במבחנים, בהצלחה, בהשוואה למישהו אחר. לא חשבתי על זה. אם עד חנוכה לא יודעים לקרוא ולכתוב. אז יש בעיה. מתחילים להלחיץ, ולא כל היום אפשר לזוז ולשחק ולחוות את הדברים בצורה חווייתית דרך הגוף, אלא צריך לשבת על הכיסא יום שלם. את זוכרת את כל הילדים עם הקשיים, קשיי תפקוד ולמידה ועם הקשיי הסתגלות, פה זה עוד יותר בא לידי ביטוי, בדיוק. אז זה ממש ממש לא פשוט. עם כל הפסימיות הזאת, זה בכל זאת לא רוצה להפחיד. לא, סתם, אני צוחקת. האמת היא שיש לנו בשורות טובות. יש לנו דרך להכניס... להכניס את זה בצורה יותר רגועה, יותר משתלב, ואני אדבר קצת על השינויים. אז בעצם השינוי הוא גם בגוף, גם במחשבה וגם ברגש. שבגוף זה באמת מפיזור גדול ומאפשרויות מאוד מאוד גדולות, לישיבה ככה מאוד מסודרת ומאורגנת. ואנחנו, דרך העבודה הגופנית שלנו, בשיטה שבה אני עובדת, עושים המון פעולות, גם להרגעה, להרפיה, עיסויים, מגע, דמיון מודרך, וגם משכללים את העבודה הגופנית. אם אנחנו יודעים שבעצם המוח שלנו עובד הפוך, ימין ושמאל, הוא נע ימין, אחראית על כל מה שקורה בצד השמאלי של הגוף, הוא נע שמאל בדיוק. אז אנחנו עובדים הרבה על הצלבות, דיברנו על הצלבות שדיברנו על תקופת הינקות וההתפתחות הראשונה. אז יש הצלבות ופימפומים וכל מיני דברים שעושים יד ורגל הפוכה, ואז תמיד אני ממליצה להורים גם, קחו חוגי תנועה. מגיעים אחר הצהריים הביתה, כל היום ישבו על הכיסא. להוציא קצת אנרגיה. בטח, יש את כל אומנויות הלחימה, ויש את כל החוגים של שחייה וספורט ומשחקי כדור, וכל מה שיכול לאפשר לילד קצת לפרוק את כל המתח שהוא צבר בגוף שלו. במהלך היום, במהלך יש איזושהי הכנה שאנחנו יכולים לעשות לפני שאנחנו שמים את הילד בתוך הכיתה הרועשת של 40 ילד פתאום, שצריך לשבת על הכיסא? כן, אפשר להתחיל ולהרגיל. גם אחר הצהריים, אם מחליטים לעשות איזושהי פעילות משפחתית, לשבת ולשחק איזשהו משחק שולחן, או לעשות איזושהי פעילות, אז יש מקציבים 10 דקות שבהם משחקים את המשחק. לא כל שנייה מזגזגים ומזפזפים מדבר לדבר. מתחילים להרגיל ממש למקצבים קבועים של עבודה, של ישיבה, של ריכוז, של התמקדות באיזושהי מטרה מאוד מאוד מסודרת ומאורגנת, ורק אחר כך עוברים לדבר הבא, או עושים איזושהי הרפיה במשחק או אני תמיד חושבת, תמיד, נשמע כאילו יש לי 200 ילדים בבית, תמיד חושבת האם צריך להושיב את הילד וככה לנסות ללמד אותו את האלף בית, או לקרוא ככה לפני כהכנה,
או שככה מה, עכשיו יהיה לך את זה מעכשיו ואילך. גם, תראי, זה נורא תלוי בגישה. יש גישות ומחקרים מפה ועד הודעה חדשה, וכל שנה נולד מחקר חדש, וכל איש מקצוע שתשאלי יגיד לך משהו אחר. אני אומרת, תעזבו את הילדים. תנו להם לשחק, תנו להם ליהנות, הם יגיעו לכיתה א', ילמדו אותם. אבל אז יש את העניין של הלחץ. מה, הילד של השכנה כבר קורא, והילד של החברה כבר יודע לכתוב, ומתחיל... אז זה איפשהו באמצע, אבל צריך לא להלחיץ, לא לבוא מהמקום של... לא להלחיץ, אבל מצד שני לדאוג שהילד באמת נמצא באיזשהו אישור קו. נכון, להיות עם יד על הדופק, לראות אם יש באמת נולד איזשהו קושי, אם באמת יש משהו חריג, להתייעץ עם הגננת. הגננות מקצועיות ויש להן יכולת ראייה, התבוננות מאוד מאוד עמוקה על הילדים. יפה. הן יודעות להגיד, יש להן הרבה ניסיון בתחום הזה. טוב, גם עם הילד די הרבה שעות במשך היום. כן. נורא תודה חשוב, רבה. מילה אחת רק להורים, תסמכו על הילדים שלכם. הם יודעים לעשות את הבחירות הנכונות, עם מי לשחק, עם מי להיות, אם יש בעיה, הם יבואו. אל תעבירו להם את הלחץ שלכם ואת הפחדים שלכם. יפה. טיפ חשוב זה היה. ליאנה, עכשיו אנחנו נעבור במעבר חד לביטוחי